עמותת חלת הרשב"י שמחה להגיש לכם את שיעור הזוהר הגדול בעולם מפי המקובל הגדול הרב מניהו שמואלי שליטה, ראש ישיבת המקובלים נהר שלום בירושלים. היום אנחנו נלמד בעזרת השם בענייני חג הסוכות, חג השמחה, שבימים הללו יורד אור גדול של חסדים גדולים מאוד, והאימא שוחחת על הבנים ויש שמחה גדולה. אחרי יום כיפור כולם עשו תשובה, נקיים, טהורים מכל חטא ועוון, ואז מתחילים ימים שמחים מאוד מאוד, ימי חג הסוכות. אז אנחנו היינו ללמוד בפרשת אמור בדף קוף ב' עמוד ב' ודף קוף ג' עמוד א'. והינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה עדינו כולן עלינו, מעשה עדינו כולן עלינו, מעשה עדינו כולן נהום, ובחמישה עשר יום רבי יהודה פתח וישמע כנעני מלך ערד. תננה תלתה מתנה נדעין הזדמנו להו לישראל על ידי תתלתה אחין משה אהרון ומרים. מעל בזכות משה ענני כבוד, בזכות אהרון בער, בזכות מרים, וכל דהו אחידה נעלם. מעל בזכות משה דכתיב הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים דם משה. ענני כבוד בזכות אהרון דכתיב אשר עין בעין יראה את השם, וכתיב וכיסה ענן הקטורת מלא ענן שבעה אבקן עמי שבעה דאב בקטורת שבעה עננים כאשר עם כחדם, ואהרון רשע לכל שבעה עננים הוא והוא כשיר נשית אחרנין בכל יומם. באר בזכות המרים דהי ודאי באר התקרר בספרה דאגזת אבדת הצלחותו מרחוק לדעם דהו באר מים חיים וכל הכישור אחד מצמריה מצלג באר רזדי ולא היה מים לעדה, וישעתה בעד באר אחרה לצדקה דאבה שכח מאוד ישראל כל חמה שיטה עננים דאבו קשרים עלה את גשרתי בהו מתארון מצלג כהנון עננים מצלג עננה דברה מהון אתה משה הדר להו הדר עוד הכתיב עלית על המרום שבית השבי לקחת מתנות באדם לקחת מתנות ודיינו מתנות דאבו פחד מיטה בער ועננין. יפה, בוא נראה עכשיו. אומר הזוהר הקדוש בחמישה עשר יום חג הסוכות, אומר כתוב בפסוק וישמע הכנעני מלך ערד. מה שמע הכנעני מלך ערד? הוא היה הכנעני מלך ערד רוצה לבוא, הוא ערוד, הוא רוצה לבוא ולהידחם בעם ישראל, אבל הוא לא יכול. למה? יש את אהרון הכהן בעולם. אהרון הכהן בזכותו יש לעם ישראל ענני כבוד, מקיף אותם עננים מיוחדים שאף שום פגע ומום לא יכול ליפול בעם ישראל. מה שישלחו ומה שיעשו לא יכולים לפגוע בעם ישראל, מה שהם יעשו, הם לא יכולים על המשחק. שוב הופענו פנים. אז עכשיו שמע הכנעני מלך ערד, שמע שאהרון נפטר והסתלקו על עני כבוד, ועכשיו הוא יכול לבוא אצל עם ישראל. הוא חושב שהוא יכול להילחם בהם. תננן תלתה שנינו שלושה מתנה נילה הזדמנו לישראל על ידי תתלתה אחים משה אהרון ומרים. שלושה מתנות עליונות וחשובות הזדמנו להם לישראל על ידי שלושה אחים. מי הם השלושה אחים? משה, אהרון ומרים. מה הם השלושה מתנות? מה בזכות משה יחד עם ישראל במדבר
40 שנה מן במדבר, לחם מן השמיים. כל טעם שהיו רוצים לטעום בו, היו טועמים, מן. בזכות משה. ענני כבוד בזכות אהרון. ענני כבוד ירד להם בזכות אהרון הכהן. אהרון הכהן, בזכותו שהוא חסד, בא להם ענני כבוד. שהיו שומרים את עם ישראל, באר, מים, בזכות מרים. וכולו אחידן לעדה. כולם אחוזים למעלה, יש להם שורש למעלה למעלה. בעולם האצילות, בעולמות העליונים. מן בזכות משה, מי אמר? נכתיב, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. אני אומר, הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים. דע משה. השמיים זה סוד תפארת, ומשה הוא בתפארת. לכן אתה רואה, בזכות מי בא לחם מן השמיים? זה משה. גם משה, גם השמיים, אותיות משה, ים. זה אותיות השמיים. אותיות משה, ים. כי בזכות משה באה המתנה הגדולה לעם ישראל, שזה המן. ענני כבוד בזכות אהרון. למה אהרון היה מרכבה לחסד? דכתיב אשר עין בעין יראת השם. עין בעין, ראשי תיבות אב, עין בית, שם קדוש אב, גמטריה חסד, נראה אותיות אהרון. אז בא מידת התא השם, שם הוויה ברוך. מה המשך הפסוק? וענניך עומד עליהם. כל זה בזכות מי? נראה שזה אהרון, ענניך עומד עליהם. בזכות אהרון היה עננים? ועדיין מי אמר שכל העננים? אולי ענן אחד? ממשיך הפסוק. וכיסה ענן הקטורת. אומר, מה להלן שבעה? אף כאן נמי שבעה. כמו בקטורת היה ענן שהיה כושר. ענן, מה זה קטורת? כושר. את כל העננים ביחד, גם כאן היה לעם ישראל שבעה עננים. שעם ישראל יצאו ממצרים. אני, למה אנחנו עושים היום זכר? למה אנחנו עושים היום באמת חג הסוכות? למה? זה חייבים לדעת. לפני שאדם נכנס לסוכה, הוא צריך לומר, הרי אני בא להתקדם, תשב בסוכה. בסוכות תשבו שבעת ימים. למה? למען ידיעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציא אותם ארץ מצרים. לזכר יציאת מצרים, שהקשבוך שיוציא אותנו ממצרים, איפה שם אותנו? בסוכות. מחלוקת בין רבי עקיבא לרבי אליעזר. רבי עקיבא אומר, סוכות ממש היה. רבי אליעזר אומר, היה ענני כבוד. קדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל, יהוד לנו ענני כבוד, זה היה הסוכות שלנו. שם אותנו בתוך הסוכות, בענני כבוד. וזה היה מציל את עם ישראל מכל פגע רע, מכל דבר רע. היו עם ישראל ניצלים, ממש. עשה איתנו קדוש ברוך הוא חסד גדול, גדול, גדול. ממש חסד גדול. להציל אותנו מכל דבר רע. זה עשה לנו בסוכות. למה? גם בסוכות כתוב חסר, בסקת. ובדיוק כמה יעלה סוכת? תראו, סמך 60. כף עוד 20, ביחד 80. תף 480. כמוליין, למד יוד, למד יוד תף, פלונית. כשרוצים להכניע את פלונית ואת כוחותיה, צריך סוכת. סוכות. יושבים בסוכות. וזה מכניע את הסדרה האחרה. מגרש. לכן הקדוש ברוך הוא אמר לנו, עכשיו יצאתם ממצרים, שהיא ערבת הארץ, שהיא מקום תמה מתומה. תלכו תשבו בסוכות. וזה הציל את עם ישראל. אז אם ככה, היינו צריכים לעשות סוכות בפסח, לא עכשיו. מתי יצאנו ממצרים? בניסן. לא בתשרי. אלא הפתם הפשטי, אם היינו עושים סוכות בניסן, אז היו, אז היה לא לשם שמיים. היו אומרים, זה לא לשם שמיים, למה? כי תמיד בדרך כלל, אדם בקיץ הולך לשבת בסוכה, באוויר. לוקח לו דירת כזאת, כמו סוכה, היו עושים להם בורגנים מיוחדים כאלה, עם עלים טובים, והיו יושבים בזה, והיה להם אוויר. היה דירות של אוויר. היום יש מזגנים, אז לא היה מזגנים. אדם היה הולך, יושב לו בזהר, עושה לו סוכה כזאת, ויושב שם כל הקיץ. זה היה הבית שלו, שיהיה לו אוויר.
בחורף חוזרים לבית. בקיץ הולכים לשבת בסוכה. אז זה לא נראה שזה שם שמיים. כי בזמן ניסן, נגמר החורף, מתחיל קיץ. אבל עכשיו תשרי, כל אחד חוזר לבית שלו, אף אחד לא הולך לסוכה. באים עם ישראל, בונים סוכות. זה לשם שמיים. יפה מאוד. ועוד טעם יש לזה, למה עושים באמת עכשיו סוכות? כי בדיוק עכשיו גמרנו יום הכיפורים. יכול להיות יש מי שיתחייב ביום הכיפורים, חייב גלות. ויאללה, צל הגלות. הסוכה היא במקום הגלות. אז אנחנו חוסים תחת הצל שהבינה העליונה, האימה, שוחחת עלינו כל שבעה ימים. איך כתוב? שבעת ימים יהיה תחת אימו. הלו זה אור גדול, כתוב אצל הבן הארי, שזה אור גדול יורד מלמעלה, שזה מאימה העליונה. מהאימא שלנו העליונה יורד עלינו אור גדול בימים האלה. גם זה יש, יוד זה חוכמה, והה ראשונה של הוויה זה בינה, וו זה שבעה ספירות, וק, והיה האחרונה זה מלכות, זה עשר ספירות. אז היה ראשונה זה בינה, בינה זה אימה העליונה. אז איך עושים ה? וו ווו ווו קטנה. זה צורת סוכה. למה להלכה צריך שיהיה שתי דפנות והשלישית אפילו טפח. באה ההלכה משה מסיני, גרעה אותה והעמידה אותה על טפח. שני דפנות כהלכתן והשלישית אפילו טפח. אז זה בדיוק אות ה. תראו אות ה, יש לה שתי דפנות ממש, והשלישית טפח קטנה. וזה רמז שאנחנו נמצאים במחיצות תחת כנפי השכינה של אמא העליונה, והיא מצילה אותנו. שזה כתוב וישא יעקב סוכותה. מה זה סוכותה? סוכת ה, זה הסוכה של השכינה הקדושה של האמא העליונה. פלא פלאות. ועכשיו מישהו זוכה לבוא ולשבת תחת צלת דמהמלותה, יצא לאמונה. זה זכות גדולה. לכן צריך כולם לעשות סוכה. אף אחד אסור לעזוב. זה זכר לענני כבוד. וצריך לדעת למה עושים סוכה. זכר לענני כבוד. זה בא לנו בזכות אהרון הכהן. שזכותו מגידה עלינו והיא חופפת עלינו. וזה ענני כבוד שמקיפים אותנו. עשינו לו הקשבחו חסד גדול. מתנה גדולה נתנו במדבר. והיום כל מי שיושב, הוא זוכה לשבת תחת ענני כבוד. ניצל מהרבה צרות. זוכה לשלום בית שאין כמותו בעולם, מי שיושב בסוכה. ניצל מהרבה. איך המשנה אומרת? מצטער, פטור מן הסוכה. הפשט, מי שמצטער בסוכה, שבאים לו יתושים ופרעושים וכל מיני צרות ויסורים, הוא חולה ולא מרגיש לו והכל, יאללה, פטור, לך. אבל רבותינו דרשו, מצטער, איך אדם יצא מכל הצער שלו, מכל הצרות שלו, מכל הבעיות? מן הסוכה. ילך לסוכה, יישב בסוכה, נפטר מכל המצטער, מכל הבעיות, מצטער פסור, פטור. איך הוא יפטר מן הכל? מן הסוכה. בזכות חג הסוכות. פטר את הכל. שזה גם כתמשיך אותו דבר. חולין ומשמשיהן, פטורים מן הסוכה. גם החולה, שאתה חולה, לא מרגיש טוב, כנס לסוכה, ירגיש טוב. הוא נפטר מכל הבעיות שלו, מכל המחלות, מן הסוכה. וזה הרבה הרבה בעיות פותר הסוכה של... שאדם הולך לשבת בסוכה, השר והשכת כהן כמותו. לכן אדם צריך לדקדק בזה, חג הסוכות. שענני כבוד, מקיפים. אז זהו, מי שחולה פתום לסוכה, על ידי זה זוכה לרפואת נפש, לרפואת גוף. הסוכה יש לה אור גדול. אתם יודעים, מנהג היה בית אל המקובלים, לא יוצא בכלל מן הסוכה, הכל בסוכה. שלושה תפילות בסוכה, ספר תורה בסוכה, ישנים בסוכה, אוכלים בסוכה, הכל בסוכה. אדם לא הולך מהסוכה. בסוכות אסור ללך לאף מקום. צריך כל הזמן, אדם, כל מה שיש לו זמן, שבסוכה. אין, לא לצאת. האדם מרוויח מיליונים, ילך? כל רגע זה רווח גדול, גדול. זה הכנה לכל השנה, אדם נפטר מהרבה בעיות, מהרבה צרות. כל אדם חייב לעשות סוכה,
ולשבת בסוכה, לאכול, לישון, לשתות, להתפלל. בית הכנסת אצלנו פה גם כן יש סוכה, מתפללים רק בסוכה, לא בית הכנסת. עכשיו זמן אצל סוכות. אז זה היה רק הסוכות, זה היה בזכות אהרון. באר בזכות מרים דהי ודאי באר יתקרא, המרים זה היה בזכותה הבאר, שזה השכינה, מרכבה לשכינה. ובספרה דאגדתה ותתצב אחותו מרחוק לדעמה יעשה לו. מי זה אחות? זה השכינה, היא אחות של משה, של הספירות העליונות, זה באר מים חיים. וכל הכישור אחת, עכשיו מתה מרים, הסתלק באר ולא היה מים לעדה, והיא שעתה בעד באר אחרה הסתלקה. מי זה באר אחרת? כמה שמרים נפטרה, הבאר הלך, גם הבאר העליונה, שזה השכינה הקדושה, אוי ובוי, חשבה להסתלק. קד חמת שיטה עננים דאבו כשירין עלה, ראתה שישה עננים שהם מהירים בה בשכינה, חס ושלום, היא לא הולכת. התקשרתי בהו, נקשרה בהם יחד עם ענני הכבוד, עם החסדים, אמרה חס ושלום שאני הולכת, אני נשארת. אבל עכשיו מתאהרון הסתלקו ענני כבוד, עננים הסתלקו עננה דברעי מהון. אתה משה אהדרנו אדם עוד הרטיב, עלית למרום שם התשבי, לקחת מתנות באדם. מה זה מתנות? עינון מתנות דאבו בקדמיתה, באר ועננים. זה עננים של אהרון. אז בזכות משה חזרו כולן. אם ככה, למה לא נעשה זכר גם למים, לבאר של מרים וגם למן? אלא כל אבא, זה אומר את זה מורנו ראש הישיבה, רבי יהודה צדקה, זכר צדיק כקודש לברכה. אומר, כל אבא חייב לתת לילדים שלו, מה שלא יעשה הבן שלו, נותן לו לחם לאכול ומים לשתות. מה? אז מה צריך לעשות לו לקדוש ברוך הוא זכר הזה? כל אבא נותן לילד, אבל אבא לא חייב לתת לבן שלו כבוד, ענני כבוד, זה לא. אז זכר לזה אנחנו עושים לזה. ציל אותנו השם זברך, נתן לנו ענני כבוד, נעשה לזה זכר. זה עננים, זה ענני דהארון. מה זכה אהרון לדע? אומר, למה זכה אהרון לענני כבוד? כי אהרון היה קושר כל יום ויום את ענן הקטורת. אהרון היה מקטיר קטורת. אהרון היה מקרב נשמות של עם ישראל לאביהם שבשמיים. הולך זה אצל זה, אומר לו, תשמע, הוא כמה מצטער, למה עשה לך כך? מחזיר את השכינה לעם ישראל, אהרון. לכן הוא זכה שבזכותו יהיה ענני כבוד. ולפלאות. אומר הזוהר, ועדה בסוכות ישבו שבעת ימים, שזה שבעה אורות של חסידים מקיפים גדולים גדולים. בגין דכתיב, בצילו חימדתי וישבתי ופריה מתוק. היית אדם שיושב תחת הסוכה? זוכה. תדעו לכם, הסוכה זה כמעט כמו תיבת נוח. מי שזוכה הייתה תיבת נוח קולטטו, מי שלא זוכה פולטת אותו. מי שלא אומר, אני לא יכול לעשות סוכה, אין לי זמן, לא עושה סוכה, בטח אין לך זכות, פולטת אותו הסוכה, פולטת, אין לך זכות, לך חשב שלא, כל אחד צריך סוכות, אין בעולם מי שלא צריך סוכה. אסור אפילו נים אחד להתמלם אחד לא בסוכה, אסור. עכשיו אומר הזוהר, ובאי ברנס להחזעה גרמד יעתיק לחוץ צילד מהם נוטה. אומר, אדם צריך להראות את עצמו איך שהוא יושב תחת צל האמונה, זה זכות. איך כתוב? וסוכה תהיה לצל יומם, מצלת מזרם וממפר. אתה יודע שיש לנו הסוכה, היא שוחחת על עם ישראל, היא מצלת את האדם מזרם וגם ממטר. מה פירוש? יש לאדם רמח מצוות עשה. על ידי שאדם מקיים רמח מצוות עשה ולא מחסיר אחת, כל אחד מאיר לו עבר אחד באיברים שלו. ואז כשהוא נכנס לסוכה, כל האיברים נוצצים.
כי הסוכה היא שוחחת ונותנת אור גדול. גם בזכות הסוכה כתוב שאדם שוחה ברוח הקודש. הוא זוכה לזכות ולראות ברוח הקודש. זו קדושה גדולה מאוד. לכן, אם הרם החברים שלו שהם מיירים, זה דבר גדול מאוד. הוא זוכה. אז אסור להחסיר אפילו מצווה אחת. אם אדם מחסיר מצווה אחת מרמח, מה יהיה? רמז, זרם. מקבל זרם. אוי ואבוי. ואם מוסיף מצווה אחת שצר לו צוותה, יהיה מטר. במקום רמח, יהיה רמת. מטר. לכן אסור לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. רמח מצוות עשה. וכל זה על ידי הסוכה אדם זוכה. למה אדם זוכה לזה על ידי הסוכה? כי האדם נתון ועולם מפסיד. כי העולם הוא מרמה את האדם. כל הזמן אדם חושב מתי יהיה לו וולבו, מתי יהיה לו עוד דירה, ואיך הוא יישב, ואיך הוא יקנה עוד רעית, והוא יתקדם יותר ויתקדם יותר. אבל כשאדם הולך לחג הסוכות, הוא הולך, אומר לו הקב"ה, תשמע חביבי, שבעת ימים אני מצווה אותך, שא מדירת קבע ושב בדירת ערי. למה שתרגיש שימי שנתנו בהם 70 שנה, כל יום זה כנגד 10 שנים. תרגיש שהימים שלך, השנים שלך, זה הכל ערי פה. אדם שהולך לאיזה מקום, לאיזה דירת ערי, לאיזה יום יומיים, הוא שם שם שטיחי וקונה רהוטים מיוחדים, לא. מה שיש הוא מסתדר, יום יומיים מסתדר עם מה שיש. לא צריך לקנות משהו מיוחד. ואותו דבר אתה פה בעולם הזה, חבל על הזמן. פה זה לא דירת קבע, שם דירת קבע. פה זה הכל עליי. אכן עצמה בפוסדור, כדי שתיכנס את רקלין. זה הכל עובר. חבל על הזמן. העיקר מי שמכין את עצמו, עם מצוות, עם רמח, מצוות עשה כמו צריך. לומד תורה, עוסק בתורה, זה העיקר. זה מה שמראה לנו חג הסוכות. הוא מראה לאדם שהכל עליי. לכן האדם שמח. למה אדם יש לו צרות? כי הוא, אין לו זה, אין לו זה, אין לו זה. אבל כשיודע הכל הבל הבלים, אז הוא לא בוכה, הוא שמח. לכן אדם שמח, אין לו בעיות. כשאדם בסוכה, נפטר מכל הבעיות. זה שאומר, תח הזה. כל עינון שנים נקיימה הרון, אבו ישראל בצילת ממנותת יחות לילן עננין. כל אותם השנים שהיה קיים הארון, היה ארון חי, היו עם ישראל תחת צל האמונה, תחת אלו העננים, הקדוש ברוך הוא העיר להם שם אור גדול של חסדים במדבר, של סוכה. אבל בתרדמית אהרון, סתלק עננה אחת וימינה דקולה. וחדאי סתלק, הסתלק הוא כל שאר עמי. ותחזיהו כולו בגריעותה. ויראו כל העדה כי גבה אהרון. כולם הרגישו. אל תקרא ויראו אלא ויראו. פחדו. מיד. למה ויראו? וישמע כנעני מלך ערד יושב בנגב כי בא ישראל דרך האתרים. מה? תראו עוד עשה. כנעני מלך ערד יושב בנגב. נגב זה בחסד. מה קורה? שמע דיסתלקו אינון עננין ומתייר הרב רבה. המורה דרך הגדול שזה אהרון הכהן שהוא מביא את העננים היקרים שמצילות את עם ישראל שמדריכות אותם בדרך האמת נפטר. דכון אינון עננין קשר ובכולם הם קשורים בו. אז מה עשה? אמר ביצחק הכנעני מלך ערד יושב הנגב ודאי. הוא יושב הנגב, הנגב זה בחסד, וזה מקום הקליפה. הוא אחראי על החסד של הקליפה. והארון לא היה נותן לקליפה הזאת הסדרה אחרי להתקרב, היה מביא עננים של הקדושה. והוא כל הזמן עורב לו, הוא מחכה, נו מתי כבר? ימות הארון, והסתלקו ענני כבוד של החסד, והוא רוצה להביא את צד הקליפה. כי תמיד הנגב, תמיד הדרום זה בחסד. צפון זה בגבורה. אז הוא ראה שהסתלק העמוד הימני, הענן הימני, אמר אני בא. זה היה הבעיה הגדולה. וחד עתו אינון מעללין דשדל משה, אמרו, כשבאו אלה המרגלים ששלח משה, אמרו עמלק יושב בארץ הנגב. למה כל זה?
בגין את הברה ליבה יהודה בעמלק יתבח אל העול בקדמיתה. אמרו המרגלים, עמלק יושב בארץ הנגב, מחכה לכם מלך ערד, עמלק ישבור את ליבם של עם ישראל. אמר רבי אבא, וישמע כנעני מי כמה עריחה בתעזיז תלקו על עני הכבוד. מה העניין שלו ששמע כנעני? אלא כנען כתיבה ויאמר ארור כנען עבדיו עדים יהיה לאחיו אחר אור לפנה מלטפי גרמי מצילה דמאמנותה תחזל מעבר עבד לעבדי עבדין דעוד הכתיבה ילחם בישראל ויש במנו שבי ונתן עבדים מישראל לגרמי עלדה כתיב כל האזרח בישראל ישבו בסוכות חולמן דיום משושה וגזרה קדישה לישראל ישבו בסוכות תחזל מצילה דמאמנותה ומען דלתם מגזעה ושושה קדישה עד ישראל ליתיב והוא ויפוגר מהם מתייחות צילת מהם נותה. זהו זה. זה פה אומר הזוהר יסוד גדול. אומר הזוהר, תדעו לכם, כל האזרח בישראל ישיבו בסוכות. הזוהר אומר, תשמעו, מי שרוצה תעודת אזרחות שהוא אזרח ישראלי והוא יהודי כדת וכשורה ישיבו בסוכות. כי הוא אומר לעתיד לבוא, אומר ראש הישיבה רבי יהודה צדקה, אבא שלום, אומר לעתיד לבוא, יבוא משיח, כל מי שיושב בסוכות נותן לו תעודת אזרחות. מי שלא קיים מצוות סוכה אבל הולך לך. כתוב ככה, כל האזרח בישראל בשאף מצווה לא כתוב האזרח ישבו בסוכות. ואומר הזוהר, כל מן דעי הוא משורשה וגזעה קדישת ישראל, כל מי שהוא משורש וגזע של הקדוש של עם ישראל ישבו בסוכות וחוד צלה דמיימותה, תרצה לאמונה שמאמינים בהשם ומנדלת לי מגזע ושושה קדישת ישראל משהו לא משורש וגזע של עם ישראל לא יטיב בהו ויפוק גרמה מתחוד צלה דמיימותה ומוציא את עצמו מתחת צלה אמונה. זהו, ותחת זה כתיב ארור כנען בגין דזכה כנען דה לשמשה לאברהם כי ודשימש לאברהם יטיב תחוד צלה דמיימותה זכה למפק מעולה, תליה דתלתיה. ונראה לה כתיב את ברכה. והוא אומר, בוא ברוך השם. הוא רק אליעזר, עבד אברהם, זכה. תכל מה דייטיב, תכל צילה דמאמנותה. מי שאומר הזוהר הקדוש, מי שיושב תחת צל האמונה. אחסין חיר עולה ולבנו אין העלמין. זוכה לחירות לא ולבניו לעולם. חירות. והתברר ברכת העילה. מתברך מהברכה העליונה. כמה אדם צריך לדקדיק במצד סוכות לעשות אותה בחשק, זה לא משנה מה, וכה הלכה ולשבת בסוכה ולא ללכת ופלא פלאות, איזה זכות. תדעו לכם, רבותינו אמרו סוכה סומך ועוזר כל הנופלים. ראשי תיבות, סוכה סומך ועוזר כל הנופלים. מי שנכנס לסוכה היא לא נופל, שהוא סומך אותו, עוזר לו, מקים אותו, לא נתנו לפעול בשום אופן, גם מקיף עליו אור גדול. למה? עכשיו בדיוק יצאנו זה תכף לומר את זה הזוהר, אני חושב, יצאנו עכשיו מיום הכיפולים, השטן ויצר הרע מקנאים, אומר איך זה נעשה פתאום נקי, זה היה מלא לכלוך, פתאום עשו לו פוליש, יום הכיפורים בכה לפני השם ברח, חזר באמת תשובה, חזר נקי. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מפחד עלינו, שם אותנו ישר מיד תחת הסוכות, מקיף אותנו, שוחח עלינו, מציל אותנו. פלא פלאות. אומר בסוכות ישבו שבעת ימים, פיקודה דה לישב בסוכה והעוקימנה בגין אחזד ישראל ידווה ברזד מהם נוטה בלא תחילו כלל. דה מקטרגה את פרש מניו, המקטרג עזב אותם, ראו אותם נכנסים לסוכה בורח, הוא לא יכול לקבל אור כזה גדול. בכל מעדי וברזד מהם נוטה יתיב בסוכה כמה דהוקים להדכתים כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. מעדי וברזד מהם נוטה מזרעה ושורשה את ישראל ישבו בסוכות ורזדה התמה בכמה דוכתים בכמה מקומות. פלא פלאות. לכן צריך חזק לדקדק במצוות סוכות. זכות, זכות.
מי שזוכה. סקות על אנושי ביום נשק. הסוכה היא מקפת את האדם ושומרת אותו ביום נשק, כך כתוב מפורש. מה זה הנשק? זה הנשק. לא צריך חדר אטום. אם יש הפגזות של עיראק בסוכות, לא לדאוג. נמשיך בסוכות. לא חדר אטום ולא בעיות, אין. כתוב כי יצפנני בסוכו ביום רעה. זהו זה. ממשיך הזוהר. תחזה בשעתה דברנה שתהי במדורדה דצילה דמאמנותם. תראה, שאדם יושב במדור הזה, שזה צילה דמאמנותה, שזה הסוכה הקדושה, צל האמונה. שכינתה פרסה גדפה עליהם אלה. השכינה שהיא אימה עליונה, פורסת את הכנפיים שלה עליו מלמעלה, בסוד אור מקיף. ואברהם וחמישה צדיק היה חרנין, שב ימד דרעון אמת. תראה מה אומר הזוהר, אברהם אבינו. וחמישה צדיקים אחרים, שהם יצחק, יעקב, משה ואהרון. היית? כל אלה איתם. וגם יוסף. משה, אהרון ויוסף. הם ביחד. כל יום באים לסוכה אצל האדם. ממשיך הזוהר. אמר רבי אבא אברהם, וחמישה צדיק היה, ודוד מלכה. זה השכינה. סוד אור מקיף של השכינה. גם דוד המלך בא. אז יש לנו יוצא ככה, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. שבעה רועים. אלה שבעה, כנגד שבעה עני כבוד, אלה באים לאדם כל לילה, תדעו לכם. שבעה ושפיזין אלעין קדישים. כל לילה, אומר הזוהר הקדוש, הם באים. רק תלוי, מי בראש? בלילה הראשון זה אברהם אבינו בראש. וכולם אחריו. בלילה השני זה יצחק, בלילה השלישי יעקב, וכן זה הדרך. אוי, שב יעל מדרעון אמא. תראה מה שאומר הזוהר, יפה. הדא עוד הכתיב בסוכות תשבו שבעת ימים. בסוכות תשבו שבעת ימים. שבעת ימים כתיב אלו בשבעת ימים. היית? אם היה כתוב בשבעת ימים, אז הייתי מבין שישבו שבעה ימים בסוכה. בסוכות ישבו בשבעה ימים. בשבעה ימים תשב בסוכה. אבל עכשיו כתוב בסוכות תשבו מי? שבעת ימים. מי זה שבעת ימים? זה הספירות. יום ראשון זה חסד. יום שני גבורה. שבעה ימים. יום שלישי תפארת. יום רביעי נצח. יום חמישי הוד, יום שישי יסוד, יום שבעי מלכות. הנה, אברהם, יצחק ויעקב זה חגת, חסד גבורה תפארת. משה, אהרון, בערבות, נצח ועוד. יוסף, ביסוד. דוד, במלכות. הנה, שבעה ימים. זה שאומר בדיוק הכל מדוקדק. בסוכות תשבו שבעת ימים, ולא בשבעה ימים. מביא ראיה, אומר הזוהר. כי גם נדע כתיב כי ששת ימים עשה השם את השמיים. ששת ימים מה זה? זה חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד. ולא כתוב בששת ימים, בשישה ימים, אלא ששת ימים עשה השם את השמיים. כשברוך הוא עשה אותם, ואחר כך הם עשו את השמיים ואת הארץ. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. קודם כל, ששת ימים הם, הקדוש-ברוך-הוא עשה אותם, שישה ספירות, והם אחר כך עשו את השמיים ואת הארץ. אז לכן, יש לך בסוכה, בסוכות ישבו שבעת ימים. מי ישבו בסוכות? שבעה ימים. מי הם שבעה ימים?
חגת נעים שבעה ושפיזין יראים קדישים אומר הזוהר ובאה ברנש למחדה בכל יומה ויומה באנפי נעירין ואושפיזין יראים דשייל אימה אומר חייב אדם כל יום ויום ימי חג הסוכות לשמוח ולהראות פנים מאירות באותם האושפיזין שבאים אצלו ששורים עמו בסוכתו צריך להראות פנים שמחות, פנים מהירות. באושפיזין אילן, לשריין עימה. זכות, אדם בא לו אורח. לא ישמח איתו הרבה, בכבוד, בכבוד, שב, תכבד אותו. כל שכן שבא לו אורח חשוב, תאר לך, יבוא אליך. למשל, הבן איש חי לסוכן. בן יוסף חיים, אה? מה אתה עשה? עשה לו שמחה, יבוא חרובדיה. לא נכין לו כל מיני מעדני מלך? נכין לו. יבוא רבי יצחק כדורי. לא נכין לו? כאן בחומר בא אברהם אבינו. בא יצחק אבינו. יעקב אבינו. זה זכות גדולה. אתה צריך למחדה בו. שמח איתם. באלפין עירין. ואמר רבי אבא כי תהיה בסוכות תשבו שבעת ימים. ולבטר... כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. אז יש לשאול. בקדמיתה תשבו. לשון נוכח. תשבו. ולבטר ישבו. לשון הסתר, מי ישבו? אל הקדמה להושפיזה. הראשון זה לאורחים העליונים. תניינה לבני העלמם. השנית שכתוב, ישבו זה לבני העולם. אבל... הראשון, הראשונה, זה בשביל האורחים העליונים, שזה ששביעה ושפיזין הנה אין קדישים. תניינה לבני עלמה, לבני העולם זה בני ישראל. קדמה להושפיזה. מה? כי הדירה במונה סבא כדבה היא לסוכה וחדה. היה שמח. וקיים על פתחה לסוכה מן לגב, עומד על פתח הסוכה מן בפנים. ואמר נזמן אושפיזין אמר אני מזמין קודם כל את האושפיזין מסדר פטורה וקיים הרגלו ומברך אומר מסדר את השולחן ועומד על רגליו ומברך ואומר בסוכות ישבו שבעת ימים תיבו אושפיזין אליין תיבו תשבו אושפיזין העליונים תיבו תשבו תיבו שפיזם, הם לא תעתיבו. תשבו, שפיזים הנאמנים, תשבו. הרים ידוי וחדה ואמר. מרים את ידה ושמח ואומר. זכה חולה כאנה. אשר חלקנו. זכה חולה כעוד ישראל, הכתיב כחלק השם עמו. ואהבה יתיב. ו... אז זה הראשון שזה בשביל השבעה שפיזים. ונכין כל אדם גם היום. צריך לעמוד על פתח הסוכה ולהגיד עולו אושפיזין עיני קדישין וכו' וכו' כמו שסידר רבנו יוסף חיים יש את זה במחזורים כל אחד יעמוד לפני שהוא נכנס לסוכה בליל החג וכל הילה תעמוד על פתח הסוכה ויגיד טובו אושפיזין אושפיזין עיני קדישין אולו אבל עיני קדישין למיטה בצלדה ממותה וכו' וכו' והוא אומר את הבקשות ונכנס תניינה לבני עלמה, בסוכות ישבו שבעתם. דמאן דהית לחולקה בעמה וברעה קדישה, מי שיש לו חלק בעם ובארץ הקודש, יציב בצילה דמאמנותה לקבלה אושפיזין. יושב בצילה, בצל הקודש, לקבל את האושפיזין. למחדה בעי עלמה ובעלמה דעתה. לשמוח בזה העולם. ובעולם הבא, בעולם העליון. תראו מה זה סוכה, זה מעין עולם הבא. למה אין לך שום מצווה שאתה כולך נכנס בתוך המצווה כולך בתוך המצווה למשל תפילי הנה אתה שם על היד על הראש אבל סוכה כולך בפנים זה המצווה כמו ארץ ישראל מצווה גדולה מאוד כמו מקווה מקווה גם כן הוא בא למחדה למסכנה עוד עכשיו אומר הזוהר הקדוש זה לא מספיק צריך לשמח את המסכנים תראה עכשיו מה אומר הזוהר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו אומר הזוהר
ובעלם יחדל המסכנים. צריך לשמח את המסכנים. תעניים. מה אומר? בגין דחולקה דין ונשפיזין דזמין דמסכנהו. יפה. החלק של האושפיזין שהוא מזמין, אדם מזמין אורח, מה ייתן לו ככה לשבת בסוכה? לא נותן לו לאכול, לשתות, מביא לו דגים, בשר, עופות, מה? ככה נותן לו? לא? חייב, נותן לו. למה הוא הולך אצל מוריס? נותן לו, עושה לו סוכה, נותן לו לאכול, לשתות, משמח את זה בבוא. לא ככה סתם מביא אותו. ככה צריך. אז מביא אורחים, איפה? אז החלק שלהם זה של העניים. למה? כי זה השכינה. השכינה, השורש של העניים זה השכינה. מנין תבירין מרכבה לשכינה. הם מושרשים בשכינה. גם השכינה נקראת ענייה ודלה. דלת לה מגרמה כאילו, אין לה שום דבר. אותו דבר, העניים, השורש שלהם בשכינה. לכן אומרים לך, זה הילד שלנו. תן לו לאכול. שלח לו לאכול, איפה החלק שלנו? והוא דעתי בצילה דעת מאמנותה וזמין ושפיזין אילן אלאין ושפיזה מאמנותה ולייב לא הלכו לכהון והוא לא נותן, הוא מזמין אותם לא נותן להם את החלק שלהם לעניים הוא תראה מה שאומר, הזוהר, דברים קשים כולו קיים אמיני כולם עובדים, בורחים לו מהבית מהסוכה ואמרי אל תלחם את לחם רע עין זה רע עין, קבצן אינו צרה לכן אדם צריך דבר ראשון יש לו אוכל טעים בשל הכל קודם כל יגיד יש לו קודם כל תשלחי את רואה פה השכן יש לנו פה שכן קודם כל תתני להם מנה הכי יפה לא הוא קודם כל יברא את הבטן שלו ומה שנשאר יגיד נתן עניים לא קודם כל השופרה זה שופרה ייתן קודם כל העניים לכן מה יעשה? אדם היום לא יכול לא כל העניים אוהבים את האוכל שלך הם אוהבים דברים אחרים והם אוהבים מה אתה מבשל או כבר בישלו מה אתה עושה? אתה לפני חג הסוכות תכין לך כסף תיתן ביד גבי של צדקה נאמן שהוא באמת יודע למי לתת תגיד לו כך לך בבקשה תיתן את זה לעניים לכל שבעת הימים או כל יום ביומו זה לא משנה כל יום ביומו או לכל השבעת ימים מההתחלה לך תיתן כל יום למשל 50 שקל כל אדם יפי כוחו כמה הוא אוכל ייתן הוא אוכל 50 שקל מנה ייתן אוכל 100 דולר ייתן 100 דולר מה יש? ייתן העניים יהיו שמחים איזה מצווה זה? בוא תראה איזה ברכות מברכים אותו אברהם אבינו, יצחק אבינו הוא לא מאמין לזוהר כדאי לו לתת בשפע ולא רק לתת להם לאכול, גם הם רוצים לדבוש, בגדים. רואים כל הבית כנסת, כל המקומות, יש להם חליפות, יש להם... הילדים, כולם לובשים יפה, והם איפה? העניים האלה, מאיפה אבא שלהם יביא להם? יש לו 14-15 ילדים, כולם רוצים בגדים, מאיפה יביא להם? אז מי שזוכה? זה שאומר הזוהר. אשתקה דהו פטורד את הקינדי והוא אומר אם הוא לא נותן לעניים נמצא כל מה שהוא עשה השולחן הכל בשביל עצמו בשביל הבטן שלו ולכבוד החג ולאו דיקות שבריחו זה לא של הקדוש ברוך הוא עליהנה כתיב וזיריתי פרס על פניכם פרס חגיכם ולא חגיכם ולא חגי זה לא החגים שלי זה חגיכם חג שלכם, עם חג שלי, תיתן לעניים שלי, תיתן למסכנים. וואי ואלה, הוא ברנש בשעתה, דילן אש בזה, מאמנותה, קיימה מפתורה. אוי לא, לאותו אדם שאלה אש פיזין אלה קדישים, עובדים בשולחנו. אוי אוי אוי. איזה בושה זה? באים אברהם, יצחק ויעקב, בוא נלך. רע עין. איפה הוא נותן לעניים? ואמר בי אבא, אברהם כל יומו יבק היה מפרשת אורחים. אבי אבא אומר, אברהם כל החיים שלו היה עומד בפרשת דרכים, מזמנה אושפיזין לתקנן לו פטורי. היה מזמן אורחים, מכין להם שולחן,
נתן להם לאכול, קובה וכל. נתן להם לאכול. אשתה זה מזמנים לכולו צדיקיה ולדוד מלכה. ולא יעבור להון חולקהון, מזמין כל הצדיקאים. מזמין דוד המלך. מה, לא ייתן להם את החלק שלהם? אברהם קיים מפתורי. אברהם יד, כל ראשון, עומד מהשולחן. וקרא, בואו רבותיי, סורונה מעל אהולי האנשים הרשעים האלה. וכולו סלקין המטרי, כולם הולכים אחריו. יצחק אמר, ובטן רשעים תסר. למה כל הזמן, הרשעים כל הזמן דואגים לקרס שלהם, כל הזמן חסר, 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 חסר. אף פעם הוא לא מרגיש שהוא שבע. כל הזמן הוא רעב. עוד אין לו. כמה אוכל עוד אין לו. לא מספיק לו. יעקב אמר, פיתך אכלת, תקי אינה. תקי כל מה אכלת, תקי. אין בזה ברכה. איזה בושה זה. מקבל כללות. לכן אדם, מה יעשה? חובה. כל אחד, ילך, חייב. כל אחד יתקן, ייקח לו. כל אחד ידע, או יזמין את צוענים לבית, יכול. או שישלח להם לבית. או ייתן להם כסף. כל ערום יעשה בדעת. הוא יודע, הוא מכיר, הוא יעשה כך שיזכה. אומר הזוהר, ושאר כל צדיקיה אמרה, כי כל שולחנות מלאו, כי צועה בלי מקום. ובאבוי. דוד מלכה אמר, חי בלה וכאלו, והשלים דינו, דכתיב, והיא בעשרת הימים. ויגוף השם את נבל וימות. מייקה מיירי? בגין דוד שאל לנבל להתעביד להושפיזה ולה באה. בעשרת ימי תשובה, דוד המלך אומר לו, תשמע, נבל ונובל, בוא. אני צריך איפה לגור. תזמין אותי אצלך, אני רעב. שום דבר. לא הסכים. בדה זמין ולא יאב לחולקה. בינון עשרה יומין דוד מלכדה, אין על מה. תדן עליה הוא ברנש, להשלים לבי שתיר מנבל. אמר בלעזר בן כך הורה את הלטרח על ידי ברנש שתיר. אלא כמדי אחי דכתיב איש כמתנה את ידו. התורה לא התריכה את האדם הרבה. כמה שהוא יכול, איש כמתנת ידו. אתה יכול 10 שקל, תן 10. אתה יכול 20, תן 20. כמה אתה יכול? תן. לא צריך תן הרים וגבעות. אבל תראה שאתה נותן לעניים. תתן. לפי יכולתך. בשמיים יודעים, המוזניים למעלה. מה אנחנו מבינים? שם המוזניים. מודדים את האדם שם. וללה מייני שחרול ואזבע והרבה בקדמיתה ומד אשתה ארת אלה מסכנה אלה הנה אומר הזוהר לא אגיד אדם אני אוכל ואשתה ויעקוב ואני ארווה את הבטן שלי ומה שישאר אתן לעניים חס ושלום אלא הרשע דה כל הדיוש ביזן הוא הרשע כל ראשון וראשון תן לעניים ויחד אלוש ביזן מרבלון אם הוא מסמח את האושפיזין, הוא מרווה אותם. לא סתם מצמח, מרווה את צמאונם. נותן להם זיב, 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 זיב. העני הזה לא יודע מאיפה ירד עליו כל השפע הזה. מאיפה פעם לא אכל כזה? אף פעם לא נבש כזה. והוא מרווה. לא סתם נותן להם. גם מרווה את צמאונם. נותן להם שפע. ועניה? קודש הבריח הוא חדה עמה כשבחור הוא שמח איתו מאוד ואברהם קרא עלי אז תתענג על השם ויצחק קרא עלי כל כלי יוצר עליך לא יצלח תראה מה אומר כל כלי יוצר עליך אף אחד לא יכול עליך מה שיעשו אף אחד לא יכול זה זכות זה? מה אנחנו נאבד זכויות כאלה גדולות? זכויות גדולות לכן, מה אדם צריך לעשות? כבר עכשיו בערב סוכות, קודם כל, אדם צריך להיזהר בערב סוכות, יכין מקום לאושפיזין. מה זה? כיסא מיוחד. שים עליו מפה, וכל לילה יזמין נר, לכבוד האושפיזין. אז הוא שם מפה, ואומר, זה כיסא ששבעה אושפיזין אלעין. ועל זה אף אחד אסור לשבת. זה מיוחד בשביל השבעה אושפיזין.
כמו שאומרים, זה הכיסא של יהיהו הנביא. פה יגיד, זה הכיסא של שבעה אושפיזין אליהם קדישין. כל יום שהם באים, זה הכיסא שלהם. זה דוגמה. וגם כן מדליק נר לכבוד האושפיזין של היום. כל יום, יום הראשון לכבוד אברהם. השנה ליל שבת, ידליק לפני שבת. לפני שנכנס שבת, אשתו מדליקה נרות, לפני כן הוא ידליק נר על האושפיזין, יגיד, זה לכבוד אושפיזה אברהם אבינו סבח קדישה. וכולם אלה שבאים איתו, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. לכבודם. יש מדליקים קודם שבעה. אחד ראשי ועוד שישה מסביבו. זכות גדולה. כל אחד לפי עניינו. כיסא לכבודו. תן גם כן חלק לעניים. תן את האוכל לעניים. לכן עכשיו, בימים האלה צריך לסדר. כל אחד ידע איפה לתת את הכסף שלו, איזה עני שהוא מכיר, יודע. זה באמת צריך. וילך למשפחה, יראה כמה ילדים יש לו, 10, 20, ויגיד, טוב, פה צריך חליפות כך וכך. צריך בגדים, צריך זה, זה. ישים להם איזה 20 אלף שקל, וירווה את שמחתה, לכבוד החיים. אני צוחק, אבל צריך כמה שאדם יכול לעשות. הלוואי שיהיה לנו זכות כזאת, גדולה. לשמח, לשמח. לזכות. אחד, אדם יש לו אחד, אחד, שניים, שניים, שלושה, שלושה. זה מבטא גזרות קשות. אמר רבי שמעון, היי דוד מלכה אמר לה, בגין לכל זנין זה מלכה, קריבין זה מלכה, בידו דוד פקדו. זה אומר, כל כדי יוצר עליך לא יצלח. אבל יצחק אמר, גיבור בארץ יהיה זרעו, וכו' וכו'. תראה מה זה. יעקב אמר, אז יבקע כשחר אורך ברוך ארתך מירת יצמח. שאר הצדיקים האומרים ונחכה השם תמיד והסביע בצחצחות נפשך. דוד מלכה אמר כל כדי יוצר עליך לא יצלח. דהו כל זינן על מה יתפקד. זכאה חולקה דברנה זכה לכולה ישר חלקו של האדם שזוכה לכל זה. זכאה חולקה הון תתקייה בעל מדי ומעמדי עתה. איזה זכות יש לצדיק שהם הולכים בדרך השם, הם מקיימים את המצוות, הם עושים. אז זהו, עכשיו הזמן צריך לעשות סוכה. קודם כל לעשות את הסוכה, שיהיה להם את הסוכה. לקיים מצוות בסוכות, תשבו שבעת ימים. אתם יודעים מה אמרו רבותינו? מי שמקיים מצוות בסוכות, תשבו שבעת ימים, מה השתבות של זה? תשבי. בזכות זה זוכה להביא את תשבי. זכות גדולה. לכן אדם לא יעזוב בזה. יעשה סוכה. ויזכה לשבת בצילה דמי אמנותה. ויזכה לכל השפע הגדול. ויתן חלק לעניים. אין, אדם לא יגיד, אני גר בקומה שלישית, אני גר בקומה רביעית, אין לי מרפסות. לא, לא, לא. ירד למטה. תעשה למטה בדשא. איפה שיש לו יעשה סוכה, אין מה לעשות. בכלל אדם אסור ללכת לקנות בית בלי סוכה. דבר ראשון, ללכת לקנות בית, תראה, יש לו מרפסת הסוכה, יקנה, אין לו מרפסת הסוכה, אסור לקנות. בלי סוכה אסור לקנות. דבר כזה אדם יקנה בלי סוכה. קודם כל סוכה. איך? זה עיקר הבית. בלי זה מה שווה. חצר עם סוכה יפה. אם לא יעשה קטנה, לא אוהבים לשבת שם בקטנה. צריך סוכה כמו בן אדם? אם אין לו מסכם מה יעשה. אבל אם יכול, עושה סוכה גדולה. צריך לישון, הוא, אנשי ביתו. יושב בנחת. כמה שאפשר. סוכה גדולה. לכן זו זכות גדול גדול גדול. כשעושה סוכה, זוכה. אתם יודעים, סוכה, בהתחלה, סמך בסוף, באמצע יש אותיות קו, זה 91 כמניין אילן, כי צריך לסכך באילן. אז אם אנחנו נעשה כאילו הוויה עדנות, אז יש לך עדנות הוויה. א' תקה ביות, כמה יהיה? 10. אחר כך עדנות ד' תקה בה, כמה ייקח? 20. ביחד 30, נכון? אחר כך יש לך הנון בבב, אין לי שש פעם חמישים,
כמה יעלה? 300. 300, אם כן, יתן לנו 330. אחר כך מה? היי? ביוד, עוד 50. כמה יהיה? 380. גם תהיה שלום עם שתי אותיות. זהו זאת, סוכת שלום. בזכות הסוכה, אדם זוכה לשלום. זה מורה על האחדות, הוויה אדנות. על האחדות. עכשיו, אם תכתוב סוכת, בליבב, סוכת, כמה יצא? אמרנו כבר. 480. 10 פעמים מוח. 10 פעם מוח זה 480. נכון? זה שלמות המוחין. גם כן, התלמוד, כמה עולה תלמוד? 480. זה כוחו כנגד הפילונית, לדחות אותה על ידי התלמוד ועל ידי הסוכה. כתוב, צא, ילחם בעמלק. צא, זה הבעיה הדנות. תקה אחד בשני, תלחם בעמלק. אז מה פירוש? צא מן הבית. תיכנס לסוכה. תחת האור המקיף, תחת הצידה דמיימלותה. עכשיו תוכל להילחם בעמלק. הרשעים אבל לא רוצים סוכה. זה בחינת אור מקיף שהיא מצאת מן החיצונים. אז מה נהיה? פוגע בה עם עמלק. איך כתוב? אצל עמלק, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. מה זה נחשלים? רבותינו אמרו, נחשלים, אותיות, נחש, שלים. נחש, שלום. הנחש השלם. למה? יצא מן הסוכה. במקום יהיה סוכת שלום, הלך לנחש שלום. הנחש השלם הזה, עוקץ אותו, נושך אותו, עושה בו שפטים. אחי, אדם צריך... עם ישראל, ישראל, מה זה ישראל? בן ישחי כותב עליו השלום. אומר ישראל, יש אותיות. יש, ישראל יש, אחר כך רש, אחר כך אין. נכון? נכון אני אומר? כן, ישר אז זה שאומר. אומר יש, זה אותיות, ימין שמאל. רש זה ראש. אין, זה אותיות, אתרוג לולב. הלולב ימין, והאתרוג בשמאל. מי זה, מי עושים את זה? ישראל. זה עם ישראל. למה? אנחנו בכיר, הבכירים שבאומה. בוא תראה מה אומר הזוהר עכשיו. אומר פקודה דה, בחג הסוכות יש לנו גם כמצווה. ליטול לולב באו יומה, בינו זינין דילה. אומר באותם, כלי מלחמה. של הקדוש ברוך הוא. זה הלולב והאתרוג והדס והערבות. והרזה הוקים נעבר כמו החבריה. כמה זה זכות גדולה. אדם שקוננו, לולב, הדס, ערבה ואתרוג, הוא יודע לנענע בהם. ומנענע, כמה זה דוחה, כמו הגמרא אומרת, שירי מצווה דוחים, תללים רעים ורוחות רעות, מזיקים, הכל זה דוחה ברה, בחוץ. כמה דקוצה בריחו נטיל לון ישראל בעני יומים וחדה בהון כמו שכשבחו לוקח את עם ישראל באלה הימים ושמח בהם ופחי ישראל נטיל לקוצה בריחו נחדה כהון וחדן בה לוקחים את הכשבחו לחלקם ושמחים איתו במה? בקיום המצוות ודאו רזדי לולב ומינין דיבה דינו רזדי וקנדי אדם שור קומת אדם והייתמה בא בלולב והמינים שלו נרמזים השבעה ספירות שדיברנו. אתם יודעים, כל ספירה עלולב זה יסוד. מה נרמזים בו? שלושה הדסים זה חסד גבורה תפארת. שני ערבות נצחות. עלולב עצמו זה יסוד, והאתרוג זה מלכות. הנה, שבעה ספירות. אתם יודעים, לפי הסוד ממשיכים להם כל יום, לכל ספירה כזאת גר. זה נקרא שלושה ראשונות. חוכמה, כתר, חוכמה, בינה. או חוכמה, בינה, דעת. שלושה ראשונה, זה נהיה קומה שלמה. כמו שאומר הזוהר, על ידי הלולב ומיניו זה שיעור קומה שלמה. ואז נעשה שיעור קומת אדם כמו שצריך. אז ההדס, הגמרא אומרת שההדס רומז לעיניים. נכון? והערבה לשפתיים. והלולב לשדרה.
עכשיו השדרה זה עיקר הגוף, זה הלולב. אז לכן כל המינים קשורים בלולב. ההדס והערבות, הכל קשור בלולב. כמו כתוב, אלה בתמה. אלה, אומר הזוהר הקדוש במקום אחר, אלה ראשי תיבות, אתרוג, ערבה, לולב, הדס. איפה? בתמר. מי זה התמר? זה הלולב. כל האלה, איפה הוא? בתמר. שזה הלולב. זה שאומר, ולקחתם לכם, ביום הראשון פרי עץ הדר כפות למרים. מה זה לקחתם לכם? תיקחו את עצמכם. לידיים. מה זה? קודם כל זה העיניים. זה ההדס. שזה רומז לעיניים. האדם ישמור את העיניים שלו. ההדס זה מחפר על העיניים, שהעיניים לא ישוטטו. הערבה זה על השפתיים. שהשפה שלו לא תדבר בכל מקום ומקום. לא יפתח את השפתיים. כל מקום לדבר. אסור. צריך להיזהר מלשון הרע, מכל מיני דברים רעים. ואחר כך יש לנו גם כן אתרוג דומה ללב. מאוד מאוד צריך להיזהר על הלב של האדם, לא להרהר הרהורים רעים. וגם כן הלולב זה היסוד. עוד ברית קודש. אז אם אדם את כל אלה שומר, אין למעלה ממנו. כל זה דברים, וזה כתוב, למה דווקא אנחנו לוקחים לולב, אתרוג, הדס והערבה? זה השרביט המלך. אתם יודעים שכל אילן ואילן, כל עשב ועשב, יש לו מלאך ממונה עליו ואומר לו גדל. אבל הלולב ומיניו אין להם מלאך עליהם. הקדוש ברוך הוא בעצמו ממונה עליהם. הקדוש ברוך הוא אומר להם, אני רוצה לקחתם, למה הקדוש ברוך הוא רוצה להראות שאנחנו הצלחנו בדין ביום הכיפורים. מנעים מי ניקחו את הכלי זייני, את הכלים שלי, כלי המלחמה שלי. הנה, אתם הצלחתם. הדידן נצח, אתם הצלחתם, קחו. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכלים, שלא יבוא עלינו אותו מקטרג. לכן כולנו עכשיו צריכים להכין את עצמנו. אין בסוכה כמו שצריך, אין בצדקה לפזר לעניים שיהיה להם נחת, והן בלולב ומיניו. כל אחד ואחד בלולב ומיניו ואת הור והכל צריך. כל דבר זה רומז, זה דברים גדולים מאוד, תדעו לכם. לא לוותר על שום דבר, שהכל יהיה כמו שצריך, מהודר. ולכן, בערב סוכות כל אדם תשתדל. דבר ראשון, לא לאכול הרבה בערב סוכות. צריך להשתדל לא לאכול. כמה פחות. למה יש מצוות עשה דאורייתא בין סוכות לאכול? פת, בסוכה, בתיאבון. שדברך על זה ברכת מזון יעלה ויבוא, מי שחק יעלה ויבוא חוזר. אחרי צריך להשתדל על זה. שאדם לא יבוא שבע, אין לו כוח לאכול. לא, רעב. מתאווה לאכול. ואז יבוא לסוכה בשמחה הגדולה, ויברך קידוש. ויעשה אחר כך יישב בסוכה, ואחרי יישב בסוכה יברך שיחיינו, וישב וישתה מן היין, ואחר כך יעשה נטילת ידיים ויאכל פת חשובה, טובה, טעימה. יותר טוב לאכול את הפת בלי איזה דבר, ככה פת לבד עם קצת מלח, יאכל שיעור כזית, אחר כך יאכל כל הסלטים והמנה הראשונה והשנייה וכל המנות שיש לו בשמחה גדולה, ויבזר, וישיר שירים, וישמח הרבה, בכבוד השכינה. ואמרתי, קודם כל, ליתן חלק של העניים. עשו ככה, אדם ישמח. ולתת להם חלק, ויקרא כל לילה משנה סוכה בסוכה. זו זכות גדולה מאוד. חמישה פרקים יש לה. כל לילה בסוכה, משנה סוכה. השנה יום הראשון זה שבת, אז אין לנו נהיה ללב. יום השני יש לנו כל אחד יקום מוקדם לצפות מתי יגיע הזמן. כל אחד יקנה לו את הלולב ואת ההדס ואת הערבות ולקשור את הלולב כמו שצריך כדת וכדין, ללמוד איך לקשור אותו ולעשות הכל כמו שצריך. בעזרת השם זה זכות גדולה, ולנצל כל רגע ורגע. לא יאבד הזדם את הזמן שלו סתם. כל רגע שיש לו ינצל אותו בסוכה, כל רגע שיש לו ינצל אותו בלימוד. או יאכל, או אישן, או ילמד. זהו. לעבודה בין כולו הולכים עכשיו בחג הסוכות. אסור לעבוד, מי שעובד עורי סימן ברכה. אז זה מה שיעשה האדם. יאכל, אישן, ילמד.
יהיה שמח, שמח. וכל לילה יש שמחת בית השואבה. בעזרת השם יתברך, שבוע הבא, ביום ראשון, כרגיל, על הסדר, יהיה שיעור בחג, ביום ראשון, יהיה שיעור בחול המועד. יום ראשון הזה שיבוא עלינו, ראשון בחול המועד, יהיה שיעור כאן, ואחרי השיעור נעשה בעזרת השם שמחת בית השואבה. כמו שהיו נוהגים לעשות בבית אל, של המקובלים, שמחה גדולה עם תזמורת ושמחה אדירה, עד לב השמיים, בעזרת השם. אז בעזרת השם כולנו נבוא ביחד, קודם כל נלמד את הזוהר הקדוש, ונשתדל ללמוד על שמחת בית השואבה ועל ענייני החג כמו שצריך, ואחר כך בעזרת השם יתברך, נעשה שמחה גדולה. אחרי שלמדנו שעה זוהר בעזרת השם, נוכל לעשות שמחה עד לב השמיים. כל המקומות שיעשו, שלומדים איתנו, שאחרי השיעור יעשו שמחה גדולה של בית השואבה. עד לב השמיים, שמחה ושמחת בחגיך. תדעו לכם, השמחה הזאת, שואבים ממנה שמחה לכל השנה. והיא מבטלת כל הגזרות על ידי הריקודים ומתקים את הדינים. מבטלים כל הגזרות, לרקוד טוב, לשמוח טוב בעזרת השם. השם יעזור שבכל בית ובית מעם ישראל, יהיה שמחה עד לב השמיים. יזכו להיות בשמחה גדולה. בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. בזכות חג הסוכה יצל עלינו וישוחח עלינו. תחת כנפי השכינה נסתופף ונכסה. בעזרת השם אויבינו תיפול עליהם ממת הנפחת. אף אחד לא יכול לקום נגד עם ישראל בעזרת השם. על ידי מצוות הקידולות שעכשיו בעזרת השם נתברך נזכה. כך כתוב שבעזרת השם בכל המועד סוכות יש מפטירים ביום בו גוג, זה גאולה בעזרת השם. השם יתברך הושיע אותנו גאולת עולם. נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אחים ואחיות יקרים, עמותת חלת הרשב"י פועלת ללא מטרות רווח כלל ועיקר, במטרה להפיץ את הזוהר הקדוש וחשיבותו בארץ ובעולם, לקירוב הגאולה ולביטול גזרות קשות מעם ישראל. אנא, השתדלו לתרום ולסייע ככל יכולתכם. כל תרומה, ולו הקטנה ביותר, מסייעת רבות לכל עם ישראל. לתרומות אפשר להתקשר לטלפון שמספרו 02-6251-451. כל התורמים יזכו להתברך בסייעתא דשמיא בכל הנצרך להם בציון התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו, אמן. השיעורים משודרים מדי שבוע לכל נקודות הלוויין בארץ ובאירופה, וכן באתר האינטרנט www.zohar.org. פרטים נוספים על גבי התקליטור.